הרוח נושבת קרירה, נוסיף עוד קיסם למדורה, וכך בזרועות הרגמל, באש יעלה כקורבן. האש מהבהבת, שירה מלבלבת, סובב לא סובב הפינג'ן. אתם מכירים את השיר הזה? הנה הפינג'ן שלי. ואת השיר הזה כתב חיים חפר. הוא כתב את השיר הזה עוד שהוא היה בתקופת הפלמח, כשישבו מסביב למדורות בערבים והיו שרים ורוקדים. אתם מוכנים להצטרף אליי? בואו נכין את שתי כפות הידיים. אתם תצטרפו בשתי מחיות במקום המתאים. זה בחלק הראשון. ובחלק השני נצטרף בתנועות כמו הלהבה של האש. אנחנו מתחילים. הרוח נושבת קרירה, נוסיף הקיסם למדורה, וכך בזרועות ארגמן, באש יעלה כקורבן. האש מהבהבת, שירה מלבלבת, סובב לא סובב הפינג'ן. ברוכים הבאים לשידור המוזיקלי שלנו. בואו נראה ביחד מה נעשה. אנחנו היום הכרנו את שיר הפינג'ן, נצטרף בתנועה לריקוד הור המדורה, נבחין במבנה השיר קשתנו על שכמנו. אתם מוכנים? הולך להיות לנו ממש כיף. מה להביא למפגש שלנו? למפגש היום אנחנו נביא מטפחת, או מפית, או צעיף, או כל חתיכת בד שיש לנו בבית, ואנחנו נביא כלי הקשה. הנה, אני הבאתי את הכפות שלי, כפות העץ מהמטבח, אבל אפשר גם להביא שני פקקים, ואפשר גם להביא מקלות של סושי, או כל מקלות שיש לכם בבית, זה ממש ממש מצוין. אז אנחנו עוברים לחלק הבא שלנו. תראו, אני משמיעה לכם קטע מוזיקלי ממש קצר, ואני מבקשת מכם שתנסו לשים לב, האם זה מתאים יותר לריקוד, אולי זה מתאים לדערה של סוס, או אולי זה מתאר גחלים לוחשות. בואו נקשיב. נכון מאוד, זה מתאים לריקוד, ולא סתם ריקוד. זה ריקוד, בואו נסתכל, ריקוד, נורא מיוחד, זה ריקוד הורה. הורה זה ריקוד ישראלי שרוקדים אותו במעגל. הנה כאן אנחנו יכולים לראות גם בתמונה איך רוקדים בשני מעגלים, מעגל חיצוני ומעגל פנימי. אנחנו נשמע עכשיו את הורה מדורה, ולפני שנשמע, אנחנו נלמד את התנועות. מוכנים? הורה עלי עלי, אש הדליקי בליבי, תהורה רבה תורה, הורה מדורה. מוכנים? שוב עם התנועות, 3, 2, 1, ו... הורה עלי עלי, אש הדליקי בליבי, הורה רבה תורה, הורה מדורה. אנחנו מתחילים. אנחנו מקשיבים להורה מדורה, אנחנו נצטרף פעם אחת בהקשת מקצב, תורי ותורכם, ובפזמון החוזר אנחנו מצטרפים ביחד בתנועות. מתחילים. Thank you.
איזה ריקוד מהיר, הצלחתם לעמוד בקצב? וואו, איזה ריקוד קצבי ושמח, כל כך כיף שאנחנו נשמע אותו עוד פעם. בואו תביאו את כלי הקשה שלכם, הנה אני אביא את כפות העץ שלי, ובואו נראה איך אפשר להשמיע איתן צלילים. אפשר להקיש בהם אחת על השנייה, אפשר גם על הרצפה. מה עוד אפשר לעשות? אפשר גם להקיש איתן על הגוף. אז אנחנו מתחילים, שימו לב מה אנחנו עושים. אנחנו נקשיב עוד פעם לאור המדורה. בחלק הראשון של השיר אנחנו נקיש מקצב כל פעם בצורה אחרת. פעם תורי ופעם תורכם. ובחלק החוזר, הורה עלי עלי. זוכרים את התנועות? מצוין. אנחנו מתחילים. גם הצטרפנו בתנועות וגם הצטרפנו בהקשת מקצב. איזה יופי. אנחנו עכשיו נעבור לשיר שקוראים לו קשתנו על שכמנו. בואו נראה. אתם רואים את הקשת? ואת החץ? למה קוראים לקשת קשת? בעצם אפשר למתוח אותה. מותחים את המיתר. ואפשר ככה לקופף את הקשת, בואו ניקח את הקשת, נשים את החץ, ובואו נכוון את החץ למעלה, ונשחרר. ובואו ניקח עוד חץ מהשפע שיש לנו מאחורי הגב, מוכנים, ובואו נכוון למטה. ושוב למעלה, וקדימה, נהדר. בואו נוציא את החץ, נחזיר למקום, נניח את הקשת, ועכשיו אני אשיר לכם, אנחנו נכיר את השיר קשתנו על שכמנו, שמי שכתב את המילים שלו זה לוין קיפניס, שהוא כתב כל כך הרבה שירים לילדים. ומי שכתב את המנגינה, המלחין כלומר, קוראים לו דוד מערבי. מי שמבצע את השיר קוראים לו יוריק בן דוד. אנחנו נקשיב עכשיו לשיר, אבל לפני כן נכיר את הפזמון שלו. מוכנים? היום לג בעומר, היום, היום לג בעומר. מוכנים? היום לג בעומר. מצוין. אז עכשיו אנחנו נקשיב לשיר, ואנחנו נצטרף בהקשת מקצב. אנחנו ננסה גם לשים לב למילים של השיר. מוכנים? מתחילים. קשתנו על שכמנו, רגלנו רם ביד. ליער חביבנו, נלך גדול וקד. היום לג בעומר, היום, היום לג בעומר, היום לג בעומר, היום,
היום לג בעומר. הצלחתם אולי לשים לב, הצלחתם אולי לשים לב על מה מדבר השיר? קשתנו על שכמנו. מה זה קשתנו? הקשת שלנו, נכון מאוד. ושכמנו? מה זה שכמנו? השכם שלנו נמצאת ממש כאן. בואו נניח את הקשתנו על שכמנו. דגלנו רב, רם ביד. דגלנו? כמו קשתנו, הקשת שלנו. אז דגלנו, הדגל שלנו. דגלנו רם ביד. ליער חווינו נלך גדול וקט. גדול וקט? נכון, כל המבוגרים וגם כל הילדים. קשתנו על שכמנו, דגלנו רם ביד. ליער חביבנו נלך גדול וקט. בואו נקשיב שוב לשיר, אני מזמינה אתכם להצטרף. או בהליכה, זה ממש שיר שמזמין להליכה, אז אתם יכולים לצעוד עם השיר וללכת. ומי שיושב יכול להצטרף בהקשת מקצב. בפזמון החוזר, היום ל"ג בעומר, נצטרף בשירה ומחיית כף בעמידה. מתחילים. קשתנו על שכמנו, דגלנו רם ביד, ליער חביבנו, נלך גדול וקט. היום ל"ג בעומר, היום, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום, היום ל"ג בעומר. קשתנו חיש נמשוכה, נזרוק למעלה חץ, שולחן יפה נערוכה, בצל צמרת עץ. היום ל"ג בעומר, היום, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום, היום ל"ג בעומר. תאכל ציפור איתנו, ישתה גם ברחן, חג ל"ג בעומר לנו, שמחה לבת ולבן. היום ל"ג בעומר, היום, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום, היום ל"ג בעומר. זה ממש שיר שאפשר לצעוד איתו, מאוד מאוד מזמין ללכת איתו במרחב. מקווה שנהניתם ושהצלחתם באמת לצעוד עם השיר ולשים לב מתי הבית של השיר ומתי החלק החוזר, הפזמון, נכון מאוד. בואו נזכר ביחד מה עשינו היום. אנחנו הכרנו את שיר הפינג'ן, אתם זוכרים? דיברנו על הפינג'ן. עם הסיר שמכינים בו את הקפה ומעבירים אותו מאחד לשני, אנחנו הצטרפנו בתנועה לריקוד אור המדורה. זוכרים את הריקוד שרוקדים אותו במעגלים, ריקוד מאוד מאוד שמח, וגם הצטרפנו בהקשת מקצב. והקשבנו והכרנו שיר שקוראים לו קשתנו על שכמנו. שמנו לב מתי הבית של השיר שצועדים או מקישים את המקצב, וגם מתי הפזמון החוזר של השיר שהצטרפנו בשירה ובמחיאת כף. ומה עוד אפשר לעשות? אפשר להמציא ריקוד נוסף לריקוד הורה. אתם יכולים אולי בני המשפחה להזמין את כולם לרקוד במעגל ביחד את ההורה. אתם יכולים להכין חץ וקשת ולהתאמן, לכוון. אתם יכולים לנסות לראות חיצים. לשתף את בני המשפחה בשיר. במנגינה שאנחנו למדנו, במנגינה ובשירים, ואנחנו מאוד מאוד נשמח אם תשתפו אותנו בעמוד הפייסבוק שלנו, בריקודים שיצרתם, אולי עשיתם מעגל מאוד מאוד גדול, בחץ וקשת שהכנתם, או אולי יש לכם עוד חוויה משותפת עם בני המשפחה שתרצו לכתוב לנו עליה. אז אני מאחלת לכם שיהיה לכם ל"ג בעומר שמח. להתראות!